במתנה את החיים על פני האדמה. נתן לך את הלילה והיום, אהבה, תקווה וחלום, קיץ, חורף, סתיו, אביב, נשמה טובה להביט סביב. נתן לך שדות ירוקים, פרחים ועצים מלבלבים, נהרות, נחלים וימים, שמיים, ירח, כוכבים. אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול, דבר נפלא. אלוהים נתן לך במתנה את החיים על פני האדמה. נתן לך חגים ושבתות, את ישראל. אנחנו שוב בתוכנית שלנו מפגשים. נמצאתי כאן סיגל. שלום. שלום, שלום סיגל. והפעם אנחנו נראיין את החבר אלי שטרנזיס לכבוד יום הולדתו ה-60 הקרב ובא. שלום לך. שלום. אז אתה עומד לחגוג יום הולדת 60. כן. איך זה מרגיש? מרגיש טוב. השם משפחה שלך בעצם הוא שטרנזיס. נכון. מה זה אומר? שטרן זה כוכב, בגרמנית זה כוכב. שטרן זה כוכב. בזיס, מה זה זיס? מתוק. נו, אז זה כוכב מתוק. תחבר את זה בעברית. כוכב מתוק. אלי, כמה זמן אתה נמצא בכפר בעצם? אני נמצא כמעט 40 שנה, מ-73. אלי, אני זוכרת שהיה פעם טיול בכפר להרי ההימאליה. לא זוכר? תראה, זה טיול שאני לא אשכח אותו בכלל. אם אני שוכח אותו, אני שוכח את הראש שלי. כמו שאומרים. עלינו 600 או 700 מטר בלילות. ישנו בבקתות, באוהלים, בכל מיני חורים. יפה, מעניין. אלי, בואו נחזור רגע אחורה בזמן, 60 שנה, לילדות שלך. תראה, אני חייתי. לא יכול לספר את זה כרגע. אני חייתי בכל מיני מוסדות. אני בכלל מגיל שנתיים חי במוסדות, עד שהגעתי לפה. אתה מאוד מתרגש, קשה לך לדבר על זה. לא, מאוד. אתה זוכר את ההורים שלך, אלי? אני הכרתי יותר את האבא מאשר את האמא. כי האמא נפטרה בלידה, תכף אחריי, ואני הגעתי לשלב כזה כי האחות שלי טיפלה בי. יש לי מזל שיש לי אחות שהיא עובדת בפוריה וסדרה לי לפה להיכנס. אתה סיפרת משהו על הילדות שלך שהוא קשה באמת לשמוע, ואני רואה שגם לאלי זה לא קל, ורואים, ואני מסתכל עליך ואני רואה אותך בן 60 היום עם כל הביטחון שלך. מה עזר לך בדרך להגיע למקום הזה? כי התחלת באמת מהתחלה לא פשוטה. תראה, כל עוד היה לי אבא היה תומך בי, או נסע איתי לקרקסים, נסע איתי לא משנה מה על מנת להעסיק אותי. ככה הייתי בבית בין 4 קירות. אבי היה עובד בחברת חשמל. היה נדמה לי מנקה חצרות של חברת חשמל או משהו כזה. היו לך הורים ואתה עברת למשפחות אומנות?
תראה, ההורים שלי נפטרו. מה, כשהיית בן שנתיים? כן. יש לך שתי אחיות גדולות, קטנות ממך? אני למעשה השלישי. איך נראה כפר תקווה כשאתה מגיע לכאן? היו פה זמנים, חבל על הזמן. היה פה בית 2, היה פה טרקטור. חברים היו פה מגדלים ירקות. חברים היו לוקחים טרקטור עם כף. עולים על הטרקטור עם כף. נוסעים. אתה יודע לנהוג או לא יודע לנהוג? נסעו. מה מסתבר? ירדו לטרסות. מה לקחו? אבטיחים לקחו מילונים. עלו למעלה, יחביאו מתחת למצות בכלל. והיום אתה גר בטבעון. כן. עם שותפה. אני. שהיא קצת יותר משותפה בעצם, לא? כן. שותפה לחיים. כן. אני באתי לפה, התחלתי לחפש, כאילו בת זוג. יותר נכון. אז אתה בשלב מסוים, שיש לך קצת קשיים עם השותף שלך, מגלה שמתפנה דירה. נכון. גרה שם מישהי שנראית לך נחמדה. נכון. אתה בעצם עושה מעשה. נכון. עובר בית בעצם, עובר נכון. מיוזמתך. אוקיי. ולאן זה מתפתח משם? מתפתח משם, שנהפכנו כיום ממש חברים. זוג לפני עצמו. אני חייב להגיד שהסיפור שלי אותי מאוד מרגש, כי בעצם אני חושב פה בן אדם שמספר שהוא התחיל התחלה מאוד מאוד קלה. תולדות חיים לא קלים. תולדות חיים לא קלים. התחלתי פה. ואתה מה שנקרא בנית את עצמך. כן. שלב. כן. אתה עומד לחגוג יום הולדת 60. אלי, מה אתה מאחל לעצמך? מה אני יכול לאחל לעצמו? תראה, כל אחד חי את הזמן שלו, כל אחד והחיים שלו. אי אפשר לדעת מה קורה, מהיום למחר. יש פתגם שאומר, קמת בבוקר, תגיד ברוך השם, כל השאר בונוס. זה מה שיש. אלי, אתה נראה לי איש מאוד חזק, עם הרבה ביטחון, ומעניין אותי לשמוע מה שובר אותך. אם יש משהו ששובר אותך, שמרגש אותך? מה יכול לרגש אותי? קודם כל, ירגש אותי לראות אנשים שאני לא ראיתי תקופות די ארוכות. קרה לך לאחרונה? כן. אתה רוצה לספר? ביום הולדת של האחות שלי עצמה. יום הולדת של אחותך? כן, מאשדוד, עם בת 70 כרגע. הוזמנתי ליום הולדת, התרגשתי, אני בעצמי התרגשתי. אלי, אנחנו צריכים לסיים. אני רוצה להגיד שהדרך שלך במהלך ה-60 שנה האלה מאוד מרתקת ומרגשת ומרשימה. בהחלט יש לך סיפור חיים מעניין, ואני בטוח שגם עניין את הצופים בבית. תודה רבה לך על הרעיון הזה. אין בדמן. היה מרתק, ואנחנו מאחלים לך הרבה מזל טוב. תודה. תודה סיגל. תודה לך מירב, תודה לך אלי. תודה. אני מאחל לך הרבה הצלחה בהמשך דרכך. בסדר. ותודה רבה לכם, הצופים בבית, שהייתם איתנו גם הפעם. עד לתוכנית הבאה של מפגשים. להתראות. הלוואי ומענן תרד עלינו קשת, הלוואי שלעולם הזה יש תקנה, הלוואי ויום יצמח מתוך סופה גועשת, הלוואי ולא תאבד לעד המתנה, הלוואי שהמדבר יצמיח עשב דשא, הלוואי ועוד נשב בצל התאנה, הלוואי שלא נכאב ואיש
יחיד יאהב. הלוואי ויפתחו שוב שערי גן עדן, הלוואי ויתמזגו מזרח ומערב, הלוואי, הלוואי ונחדש ימינו כאן כקדם. הלוואי ולא יישא עוד גוי אל גוי חרב, הלוואי ולא ננטוש את דרך התקווה, הלוואי והאדם יהיה רחום עד הערב, הלוואי שיש סיכוי אחד לאהבה, הלוואי שלא נכאב ואיש אחיד יאהב, הלוואי ויפתחו שוב שערי גן עדן, הלוואי ויתמזגו מזרח ומערב, הלוואי, הלוואי ונחדש ימינו כאן כקדם. הלאה בועז, זה מאוד יפה. שלא נכאב ואיש אחיד יאהב, הלוואי ויפתחו שוב שערי גן עדן, הלוואי ויתמזגו מזרח ומערב, הלוואי, הלוואי נחדש ימינו כאן כקדם. זה עוד יום שישי, נושם את האוויר, האור והצל משחקים, שוב תופסת השולחן ערוך, תמונות ילדות על הקיר, שיירות לבנות חוזרות מבית כנסת, והריח הזה ששורט לי את הלב, מתגנב ופותח דלתות אל אושר קטן, אל אותו שיר ישן שעובר אצלנו במשך דורות, מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה, מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש. זה עוד יום שישי, מרפסת ועיתון, השמש כמו הדאגות לאט נמחקת, מנגינות פשוטות זוחלות מהחלום, ושום שערה כבר לא תסתיר פה את השקט, מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה, מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש, מתנות קטנות. קיבלנו בחרת ואותנו קידשת, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. והריח הזה ששורט לי את הלב, מתגנב ופותח דלתות אל אושר קטן, אל אותו שיר ישן שעובר אצלנו במשך דורות, מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות
אפשר כבר לבקש מתנות קטנות. שם בראשית עולם עמדה חווה אוהבת מול אדם, עזר כנגדו צל אמיץ על אור, ואז צועד אדם אל כיוונה של זו אשר חלם. על ראש שמחתו יעלה אותך איתו, והוא לא ישכחך אהובתו. לא, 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 זה לא מקרה, אלוקים רוקם טובה בחוטי זהב בינינו. זו דרכו של הבורא לקדש את ההווה בחופת כוכב מעלינו. Explaining the way I'm feeling for all the jealousy I caused you. The snake's the reason why I'm trying to hide. As for all the things you taught me, it sends my future into clearer dimensions. You'll never know how much you hurt me. Stay a minute, can't you see that I wanna fall from the stars straight into your arms? I feel you, I hope you comprehend. יחד לב אל לב נפתח ונראה את האור שבשמיים. יחד לב אל לב נפתח בתקווה לאהבה. איך שהלב נפתח